עכשיו השמיני, בעצם, יש פה דבר שכל העולם חיכו לו. בעצם, עם ישראל, אנחנו נמצאים עכשיו, פרשת שמיני, אנחנו נמצאים בזמן, אין הרבה זמנים כמותו בכל ההיסטוריה. מה הפירוש? עם ישראל יצאו ממצרים, קיבלו את התורה, מתן תורה, המעמד, אחד מהמעמדים, או אולי המעמד שהיה אי פעם בהיסטוריה, שהקדוש ברוך הוא נגלה לכל העולם. הפילוסופים, הכוזרים מביאים הפילוסופים, שהפילוסופים אמרו, ובצדק, הפילוסופים אמרו, זה לא הגיוני שבורא עולם ידבר עם בני אדם. לא הגיוני. הקדוש ברוך הוא כזה גדול, האל הגדול, הגיבור והנורא, פעם שברא את כל הקוסמוס, שזה רק משהו קטן. אגב, מי שיראה קצת בקבלה, יראה שכל הקוסמוס האדיר הזה, שאין לנו שום תפיסה בקוסמוס הזה, אין לנו שום תפיסה. סתם לחשוב רק על המרחקים של הכוכבים ושל העוצמות של הדברים. יש לי תמיד בדיחה, מישהו אומר, למה לא יכול לראות את הקדוש ברוך הוא? למה לא יכול לראות את הקדוש ברוך הוא? התשובה לשאלה היא מאוד פשוטה. אם תראה את הקדוש ברוך הוא, הוא לא הקדוש ברוך הוא. הרי אם אתה מסוגל לראות משהו, זה אומר שהוא סתם שאלה, תראה את זה. שולם עליך, געגעתי אליך. אז שומעים, השמש, הרי אם אתה מסוגל לראות משהו, זה אומר שהוא חומר. איך הקדוש ברוך הוא יברא חומר? הוא מוגבל. איך הקדוש ברוך הוא יכול לברוא שמש? אם הוא חומר, הוא צריך להישרף. תנסה לחשוב את הבורא שמש. בוא נאמר, אני הייתי בורא שמש, לא משנה עכשיו מה. דש, הוא רוצה לברוא פצצה. הוא מתפוצץ אחד מהפצצה שלו ביחד, זה לא הולך ככה. זה לא... אז התשובה, אם אתה מסוגל לראות את הקדוש ברוך הוא, אז הפירוש הוא, אז זה לא הבורא עולם. פשוט. אז רב, אבל כן, בן. מה עונים לקומרים שמנסים להתחיל עם התלמידים יהודים באוניברסיטה שהם מדברים על ישו? יש הרבה ספרים על זה, בלי סוף ספרים. קודם כל, הכי טוב לא להתווכח איתם, אבל אם אתה כן רוצה להתווכח איתו, פשוט, יש כמה ספרים, כמה הוכחות האלה, שמדברים על כל ההוכחות של כל הנצרות, שהכל זה דברים בטלים ממש. אם ישו אלוקים, איך הרגו, כתוב על ישו, שהוא לפני שהוציא אותו להורג, הוא אמר אלוקים, תציל אותי. אם הוא אלוקים, אז למה הרגו אותו? איך אפשר להרוג את אלוקים? וחוץ מזה, מתי אלוקים מתפלל על עצמו? יש הרבה קושיות על הנצרות בלי סוף. אם תסתכל תחפש בגוגל, תמצא, יש אחד יהודי שקוראים לו עשור, לא זוכר את השם שלו. זה יהודי חילוני, שהוא היה בכנסייה, שלימו לו הרבה כסף, ולימוד בכנסייה, לימדו אותו כל התשובות נגד היהדות. הוא הגיע לרבנים, וקיצור, שברו לו את כל האחות של כל הנצרות, שברו לו את הכל. הוא נהיה, היום הוא רב יהודי, הוא אמר, כל הנצרות, הכל זה שטויות והבלים, וממש... דברים בטלים ומבוטלים. קיצור, יש מספיק חומר על הנצרות, שהכל זה, איך אומרים, שקר היה ושקר נשאר. יש המון נוצרים שאומרים, אתם האמיתיים, אנחנו סתם בלוף. זה לא... עכשיו, רק הוכחה אחת בשבילך, שומע, בן? בן, אתה איתי? שומעים? בכל, תקשיבו טוב, גם האסלאם וגם הנצרות, אין להם שום נבואה בספר שלהם. אין להם נבואה. נתחיל מחדש. אני בא למישהו ואני שואל, אתה אמיתי או לא אמיתי? הרי מה אחד מהדברים של בורא עולם? מה ההבדל בינינו לבורא עולם? הדברים פשוטים. בורא עולם הוא י' כו' היה, הווה ויהיה. זאת אומרת, בורא עולם יודע גם מה יהיה העתיד. זה המושג נביא. הוא מנבא מה יהיה בהמשך. זאת אומרת, בא אדם, אמר אני נביא. מה פירוש נביא? השם דיבר איתי. אם השם דיבר איתך,
איך אני יודע אם השם דיבר איתך? התשובה היא, שבוא תגיד לי מה יהיה בעתיד. זה התשובה. אם אחד אומר, דיבר איתי דוקטור, אז תגיד לי, בוא תגיד לי איזה תרופה הוא גילה לך. אם כשאתה מדבר עם מישהו, שהוא מעליך נקרא לי, אני צריך להביא דבר מסוים שאף אחד לא יודע והוא יודע. אם אני מדבר עם אלברט איינשטיין, נניח, אני אומר, רבותיי, דיברתי עם איינשטיין, אתה תבוא, בוא תביא לנו איזה רעיון שאף אחד בעולם לא ידע, והוא חידש לך. אז תדעו לכם שגם בנצרות וגם באסלאם אין נבואות. אין נבואה. ולמה אין נבואה בנצרות ובאסלאם? מאוד פשוט. כי מי כתב את האסלאם? שני יהודים לקחו, העתיקו קצת פסוקים מהתורה, קצת מדרש רבה, עשו סלט יפה, וזהו. אבל הם לא יכולים לכתוב נבואה. מה מוחמד יכתוב? מוחמד יכתוב שבעוד 100 שנה, 200 שנה יהיה כך וכך, אבל הוא יודע שזה לא יהיה כך וכך. הוא לא יכול להתחייב על זה. אז הוא לא כתב כלום, אין נבואה. כלל בנצרות אין נבואה. אבל, בנצרות כן יש נבואה אחת. יש בנצרות נבואה אחת. סוף סוף. מה הנבואה? כי לפני הרבה שנים התכנסו הכומרים, ושאלו קושייה, איך זה, שעם ישראל חי וקיים? הרי מה הנצרות טוענת? הנצרות טוענת שהקדוש ברוך הוא עזב את עם ישראל, ובחר בהם. ישו, הוא וחבריו, וחבורותיו, הם ההמשך של עם ישראל. הם ההמשך של עם ישראל. אז הם, הכמרים התכנסו ביחד ואמרו, אבל איך זה עם ישראל חי וקיים? איך זה עם ישראל חי וקיים? הרי אם השם בחר בנו, אז איך הם ממשיכים להיות? איזה אמרו תירוץ? שהקדוש ברוך הוא השאיר את עם ישראל כדי שיסבלו, ותדעו לכם שעם ישראל לא יחזור יותר לארץ ישראל. אז יש נבואה אחת בנצרות, שעם ישראל לא יחזור יותר לארץ ישראל. נבואה אחת, חבר'ה. נבואה אחת שעם ישראל, הם היו בטוחים, החבר'ה האלה, הטיפשים האלה, היו בטוחים שעם ישראל לא יחזור לארץ ישראל. וכאחרי כמה שנים, עם ישראל חזרו לארץ ישראל, השלומו, יש נבואה אחת בנצרות, וגם היא לא התקיימה. הסביר הכומר, הפירוש לא ארץ ישראל, הפירוש ירושלים, זה הפירוש. מה שהתכוון המטומטם, ארץ ישראל, אין הכוונה בדיוק ארץ ישראל, באמת, דחילק, אתה חושב שארץ הוא התכוון באמת, איך יכול להיות? אז הוא אמר, ירושלים, ואז פתאום היהודים חזרו לירושלים, אגב, היו כמה נוצרים סגרו את הנצרות ואמרו, אנחנו חבר'ה, חוזרים ליהדות. אז שאלו אותו, נו, עכשיו תגיד תירוץ. הנה עם ישראל חזרו עוד, אז נבואה אחת, שכתבו נבואה אחת, שתבח שמולעת, וזהו, וגם הנבואה הזאת לא התקיימה. אז הם הסתבכו, זהו. אז אתם יודעים מה הם עושים עכשיו? העובדים הנוצרים קשה מאוד להוציא את היהודים מירושלים. לכן יש, אגב, תדעו לכם, שהמיסיונרים, רוב הכסף של המיסיונרים זה בארץ ישראל. הם רוצים להוציא את היהודים מתוך ירושלים כדי לקיים את נבואתם. זה חידוש אגב, שיש נבואה שהתקיימה הפוך, ואתה עכשיו עובד קשה איך לבטל את הנבואה. זה ממש גאונות. חמל, חכמי חלם היו שמחים בהם. היו להם דוקטורט פלוס לזה. אז בכל אופן נחזור לעניינו. אז כשאני בא עכשיו, אני אומר עם מישהו, הפילוסופים, אני חוזר לנושא שלנו, הפילוסופים באו וטענו טענה מצוינת, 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 שלא יכול להיות, אין שום היגיון שבורא עולם, שהוא אינסופי וכולי, הוא ינהל שיחה עם בני אדם. משל למה הדבר דומה, ככה כותב הנפש החיים, מתי לאחרונה ראיתם בן אדם יושב ומדבר עם נמלה? ראיתם דבר כזה? מישהו ראה לאחרונה איזה גאון מהאוניברסיטה, יושב, רואים אותו, רואים את זה, את הפרופסור של האוניברסיטה, יושב בדשא ומנהל שיחה ארוכה. רואים אותו מנהל שיחה, מדבר, דיסקס משהו. ואז כולם רואים, עם מי הוא מדבר? מסתכלים, אין לו בלוטוס, אין לו אוזניות, אין לו כלום. עם מי הוא מדבר? הוא מצא נמלה בדשא, הוא נהיה לי את השיחה ארוכה מאוד, מה בדיוק הסילבוס של האוניברסיטה בחודש הבא. כולם יגידו, תשמע, ישר, איך אומרים, יש גאון שגובל עם שיגאון. אז הוא יכול להיות שהוא עבר את הגבולות. אבל זהו,
אז אין שום היגיון שברא עולם, ושאין אין סוף לחוכמתו ולכל הדברים, ואין, בכל הכיוונים, הוא ידבר עם בני האדם. יציר חומר, אנשים שחורים, כלום, אפסי אפסים. אנחנו דיברנו על פרופסור דבר עם הנמלה, זה כלום המשל הזה. זה פרופסור שדבר עם החיידקים, עם הווירוסים. מה, מי, מו, מה שייך? הפילוסופים צודקים. הבעיה היא, למה הפילוסופים לא צודקים? זה לא בגלל, ההיגיון הוא מאוד הגיוני מה שהם אמרו, אבל המציאות היא אחרת. וההסבר גם מאוד פשוט. כי בעצם הבן אדם הוא לא חומר, הוא נשמה אלוקית, חלק ממעל. זאת אומרת, באמת, אם אני אסתכל על הבן אדם רק בתור משקל, 70-80 קילו בשר, אתה צודק. אבל אם אתה מבין שיש לאדם נשמה, והנשמה היא אינסופית, כך אומרים, הנשמה שלנו יותר גדולה מכל הקוסמוס הזה, אז ממילא, הבן אדם, כמו שרות תומר, תומר הלך, תומר אתה נמצא או הלכת? תומר, שומע, אתה אמרת, אני כלום. אני פה בקיים, הרב. בסדר גם, ספחת להיות נסתר, וואי, זה צדיק, אתה צדיק נסתר. אוקיי, אז התשובה היא, אנחנו באמת בגוף שלנו, אבל יש לנו נשמה אלוקית, תהיה כדוגמה משהו אינסופי, אלוקאי, נשמה שאתה תביא תאורה, אתה בראת, אתה, אתה, אתה בראת, אתה יצרת, זה משהו אדיר, חלק אלוקא ממעל. אז זה התייחסות אחרת לגמרי. ממילא הקדוש ברוך הוא כן מדבר איתנו, הוא מדבר, וזהו. וזה המעמד הר סיני, שבו הקדוש ברוך הוא דיבר עם האנשים פנים אל פנים, כל, אם היה לך ספק, אם היה למישהו ספק אם האלוקים מדבר עם האדם או לא, היה לנו מעמד כזה, מעמד הר סיני, שבורא עולם דיבר עם כל עם ישראל. פנים אל פנים, והחידוש הוא, שהחידוש זה לא היה דיבור אחד. הר סיני היה ימים על גבי ימים, האש בערה שם, הענני הכבוד היו שם, והקדוש ברוך הוא מדבר עם כל עם ישראל, כולם שמעו אנוכי השם, לא יהיה לך, ואחד ראה את השני, מעמד שאין כדוגמתו. אגב, הכוזרי וכולם מדברים, ששואלים את הערבים, יש לכם את האסלאם שלכם, יש לכם את הקוראן, מאיפה הקוראן הזה? אומרים שמוחמד, גבריאל המלאך דיבר איתו. גבריאל המלאך דיבר עם מוחמד, וזה מה שהוא אמר לו. זה מה שהוא אמר לו. מי יודע, מי יודע שגבריאל המלאך דיבר עם אותו האיש, עם מוחמד? הרמב״ם קורא לו אגב למוחמד המשוגע. ככה הוא מגדיר אותו. אז מי אמר, מי אמר, אגב, עוד דבר, באסלאם אין בעיה לשקר. זאת אומרת, יש אחד מהמצוות הכי רלוונטיים באסלאם, שמותר לשקר, אין שום בעיה. אגב, תדעו לכם שהערבי מדבר אמת, הוא נהיה אדום. זה לא, אתה יכול לדבר חופשי, אין לו בעיה. אמת ושקר זה לא, זה בסדר גמור, זה לא. אז תמיד, אחד כזה, שבחוקים שלו אין איסור לשקר לגמרי, ועכשיו הוא בא ואומר לחברים, וואו. אדם נכנס, אורי, אחד נכנס לבית המשפט, השופט אומר לו, אדוני יקר, אתה רשאי להגיד מה שאתה רוצה, אמת, שקר, הכל בסדר. קדימה, תמשיך. יפה, אם זה בית המשפט, אז אני לא יודע, אני בננה. אוקיי, אז אחד שהוא, הוא אחד שאין איסור לשקר, בא מוחמד אומר, חבר'ה, אני גבריאל המלאך דיבר איתי. כל הכבוד, מי יודע שהוא דיבר איתך? מי שמע, מי ראה? מה הוכחות לך שהוא דיבר איתך? תשובה, אגב, אתם יודעים מה תשובה לערבים? אם אתה לא מסכים איתנו, אתה כופר. וואו, איזה הוכחה. ממש הוכחה עולמית. כן, זה. דר לך, תיארו את הערבים. אתה לא מאמין, אתה כופר. כופר אין לו גן עדן, ומישהו מאמין, מקבל 72, 70, לא יודע כמה. כלום, לא יודע איזה מספר מדויק, 70 בתולות, כל הכבוד, והוא מקבל סיר של בשר, סיר של יין. ומבשלים את כולם ביחד בתור סיר. יופי, הלאה. זאת דבר הנצרות. עכשיו, ישקה, מי הוא? מתי הקדוש ברוך הוא דיבר איתו? מי הוא דיבר איתו? הוא היחיד. בכלל תגיד לכם שאת כל הברית החדשה, ישו לא כתב. כתבו את זה 200-300 שנה אחרי זה. אז זהו. אז הקדוש ברוך הוא דיבר עם ישו, ואמר לו ישו,
אני התייאשתי מעם ישראל, כי הם לא צדיקים, והם לא, לא צדיקים ולא חכמים, ובך בחרתי. בך בחרתי. עכשיו אתה נבחר, נבחר האנושות. אתה מבחר האנושות, הנצרות, וברוך השם אנחנו היום רואים באמת שאת הבחירה הזאת של הנצרות, ששפכה את הכי הרבה דם בכל העולם, דת, לא דת האהבה, דת הדם, בהם, באמת, שאני מסתכל, אגב, סתם שאלה, בן, אתה שואל, נוצרי מתווכח איתך, תגיד לו, תשמע, שואלה תשובה פשוטה. עם ישראל הביא לעולם את הנוכל, ואהבת לך כמוך, לא תרצח, לא תגזול. בוא תגיד לי מה אתם חידשת, מה אתם הנצרות חידשתם בעולם? מה הוספתם לעולם? אנחנו רואים, היום, בוא, לך לבארץ ישראל, בוא תראה בתי כנסיות, בתי מדרשות, שאנשים יושבים ועוסקים בתורת השם את כל חייהם, את הספרים שכתבו, את הספרים שכותבים באהבת השם, בחסד, בצדקה, שמירת הלשון, ואת כל הגמחים והצדקות שעושים. זה עם ישראל. בוא תגיד לי, מה הנצרות הוסיפה, הוסיפה, הרי אתה אומר שהוא בחר בך, אז בוא תראה לנו מה הבחירה. רק על הדבר הזה לבד, סתם. אני הייתי אומר שהוא לא אלוקים. אם אלוקים עוזב את ה... לא, אחד יובל לי הוא חכם, כן? והוא בעצם... אדם היה נשוי לאישה. אחר כך אומר, האישה הזאת לא טובה, אני רוצה לשבחור אישה אחרת. האישה הראשונה, צדיקה, יראת שמיים, הכל, הכל פיקס. והלך בחר לו, זה שפחה. זה אישה שפחה שלי. עכשיו אני אומר, הבן אדם זה חכם, הוא טיפש, הוא טיפש. הוא טיפש, איך, אם אתה חכם, מה בחרת לך, מה שינית, מה החלפת את אישה כל כך טובה, אישה כל כך גרועה? אם הקדוש ברוך הוא בחר, עזב את עם ישראל, שמסרו את נפשם כל היסטוריה, באסקוויציה, אנשים מתו, מסרו את נפשם על קידוש השם, ואנשים שעוסקים בתורה יום ולילה, כולם רוחניות וצדקה וחסדים, דרך לבני מר באמצע הלילה של לומדים תורה, ולא אחד, אלפים, בכל הארץ, בכל העולם, יהודים יושבים, כותבים תורה, עושים צדקות וחסדים. מה אתם הנצרות, כאילו, הוספתם עלינו? שמה שמרישו אותה לך סתירה, תן לו את הצד השני ותקע לו חרב בלב? מה הוספתם? מה הוספתם? שאל את השאלה, מה הוספתם בעולם? מה החידוש שלכם? שאל אותו. מה אתם חידשתם בעולם? שלא כתוב בתורה לפניכם. בוא תראה לי. כיבוד הבאים, כתוב בתורה. לא לשקר, כתוב בתורה. ואהבת אחר כך, כתוב בתורה. לא תזול. מה הוספתם? מה הוספתם בעולם? חוץ מלבות בגדים שחורים ולשחוט את היהודים. בואו תגידו מה הוספתם. זה, אתה יכול בן שאל אותו את השאלה הזאת, מאוד מעניין אותי לדעת. מה הוספתם בעולם שלא כתוב ביהדות? ובאמת, השאלה היא מה הייתם? השאלה היא עוד שאלה, למה השם יבחר בכם יותר בנו? למה הוא יעזוב אותנו יבחר בכם? שעם קדוש, כפשוטו, עם קדוש. תבוא לבתי כנסיות, בתי מדרשות, שיושבים ועוסקים בתורה. מה קורה בנצרות? שהם באים ביום ראשון ושופך עליהם מים, אומר להם, חבר'ה, תעשו את כל העבירות, יום ראשון וישר, שופכים קצת מים והכל בסדר, תמשיכו לעבור עבירות. זה ה... ואחר כך גם שרים שירים. אגב, היום בכנסיות מלמדים איך לתפור, אין להם מה למכור. יש להם רשבה, יש להם בריסק, יש להם צווי דינים, מה יש להם? מספרים סיפורי סבתא. מספרים עכשיו, איך אומרים? פעם היו הארי פוטר שהוא יספר להם בכנסייה. טוב, קדימה. בכל אופן, נחזור לעניינו. אנחנו נמצאים, אחרי עם ישראל יוצא ממצרים, יציאת מצרים, מאורה שאין כדוגמתו. אגב, עוד דבר חשוב כתוב בספרים, שכדי להוכיח דבר מסוים, נס שהקדוש ברוך הוא דיבר איתי, זה צריך להיות דבר ארוך, שכולם ראו את זה וזה ארוך. אני גם הניסים של הנצרות, אם יש בכלל, זה משהו קצרצר, זה משהו קטן ולא היה. עם ישראל, המכות זה לא היה איזה מכת דם, שתי דקות. הקדוש ברוך הוא הפך את היאור לשתי דקות נהיה דם. שבוע שלם. שבוע שלם היית יוצא ליאור ורואה היאור בצבע אדום, זהו, כל היאור וכל, ואם תגיד זה אולי רק סתם השמש במקרה איזה זווית מסוימת, כל הדגים מתו, גם הדגים קלטו שזה, כל הדגים מתו ביאור, הכל היאור הפך להיות אדום, הכל, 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 שבוע, ומשה רבינו אמר לו לפני כן, דע לך פה, אם לא תתנהג, אם לא תהיה לטוב, תדע לך תחטוף ממני. וכך, כל המכות, אחד אחרי השני, 10 המכות, שלא היה ספק, לא היה ספק,
אין ספק. זה לא במקרה וזה מין איזה קוסמות ואיזה פטנט. זה דברים מוחשיים ששום בר אנוש, אפילו פרעה, אגב, תדעו לכם, פרעה היה גאון הגאונים. פרעה היה גאון חשוב מאוד, הוא היה מלך של האימפריה של אז, היה חכם מאוד, והוא בעצמו, השם הצדיק, חבר'ה, טעיתי. השם הצדיק, הוא בסדר, אני לא בסדר. והוא מקבל את זה, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תתפלל על השם, שתפסיק את זה. הוא לא מדבר כמו שאתה תפסיק, הוא מבין, יש בו עולם. אז זה עם ישראל, יצא מצרים, בצד ישראל ממצרים, היה שמחה גדולה מאוד, לא רק שמחה יציאת מצרים, אלא כתוב, שאיך כתוב? כתוב שהעם ישראל ברכוש גדול, חוץ מהרכוש הגשמי של הכסף, עם ישראל יצאו עם אמונה אדירה, שיש בורא עולם, שהוא משגיח ורואה. אחרי זה היה לנו את מעמד הר סיני, שזה הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, אכפת לו מאיתנו, הוא רוצה מאיתנו משהו. ואם יבוא פילוסוף עיתון, זה לא הגיוני, אתה צודק, יש הרבה מאוד הגיוני, יש דברים הרבה לא הגיוניים בעולם, אבל זה עובד. הראיה שלכולנו יש נשמה, אין שום היגיון שיהיה חיבור. אין שום היגיון שיהיה חיבור בין רוח, בין נשמה לגוף. אין שום היגיון, אבל עובדה שזה קיים. עובדה שאנחנו חיים, אדם חי ויש לו נשמה. ואם תשאלו איך אפשר להוכיח שיש נשמה, יש הרבה מאוד הוכחות לזה. הרבה מאוד הוכחות של, שיש הוכחות של נשמות. אחד מההוכחות הפשוטות לנשמות זה היפנוזה. אפשר להפנט בן אדם, עשו את זה, אתה מאפנט בן אדם, אתה לוקח אותו אחורה, היפנות, היפנופייז. כשאתה מאפנט בן אדם, הוא זוכר כל רגע בחיים מה שהוא עשה. אז המדענים ניסו עוד משהו. אם אנחנו מאפנטים בן אדם, בוא תגיד מה היה לפני 20 שנה, הוא זוכר מה הוא עושה לפני 20 שנה. בוא נפנט אותו לפני 300 שנה. ומה שקרה, אתם יודעים, הבן אדם התחיל, סיפר לי גיסי, הוא למד באוניברסיטה בצרפת, הם לקחו, הפנטו בן אדם, ולקחו אותו רוורס לפני שהוא נולד, הבן אדם התחיל לדבר אנגלית. הוא, אדם שלא ידע אנגלית בכלל, הוא דיבר רק צרפתית, הפנטו אותו, אמרו לו, בוא נחו אחורה, אתה נלך, אולי ב-1900, לא יודע, 50, לא יודע, לקחו אותו ל-1900. הוא התחיל לדבר אנגלית הבחור. איך זה יכול להיות, אם הוא גוף, ולא רק זה, הפנטו בני אדם, יש הרבה סיפורים שהפנטו בני אדם, והם מספרים סיפורים לפני, הפנטו אחד, הוא סיפר שהוא היה מצרי, ובדקו את זה אגב, כל מיני עובדות, שהבן אדם מספר על מה היה לפני 1,000 שנים ו-500 שנה, וזה מדויק, בדקו את זה. איך יכול להיות דבר כזה? אם אדם הוא גוף וחומר, אם אני אסתר ריסטארט למחשב שלי, פתאום הוא יתחיל לדבר לי על מעמד הר סיני. אתה עושה לו ריסטארט, מקסימום הגעת לחברה שלו. אתה עושה לו ריסטארט, אם עשו אותו ב-2012, הוא יחזור ל-2012 עם התאריך. אתה עושה לו ריסטארט, מה יהיה אצלך? מה קורה איתך? אתה עושה לו ניסיון לשחזור, למינוס 500. מה הוא יגיד לך? אירו, אין טעויות, זה לא הולך. אבל אם אתה לוקח בן אדם ואתה מחזיר אותו אחורה, פתאום הוא מתחיל לדבר איתך על השפה הקודמת. היה אחד גם כן, עשו לו היפנוזה, אחד שלא ידע לנגן, שם אותו על פסנתר והתחיל לנגן הבן אדם. הוא היה אומן בניגון בגלגול הקודם, הוא התחיל לנגן. איך זה יכול להיות? התשובה היא פשוטה. באמת אנחנו, הגוף שלנו זה רק חולצה. זה שהחלפתי חולצה, זה לא אומר ששיניתי את עצמי. אז הגוף שלנו הוא רק כלי חיצוני. הוא כלי חיצוני לגמרי, אבל יש לנו חלק רוחני, בלי ספק. חלק שלא פועל על פי כללי הזמן. הוא לא מתכלה, הוא קיים. ולא, ויש אותו, יש עוד הרבה הוכחות. אז יש הוכחות פשוטות שיש לנו נשמה, ואז ממילא יש לנו גוף ונשמה, והנשמה היא חלק שלא פועל לפי כללי החומר, הוא לא פועל על פי החוקים הרגילים, דבר אחר. בכל אופן, אנחנו נמצאים מעמד הר סיני, והקדוש ברוך הוא דיבר עם כל עם ישראל. אז יש לנו פה גילוי שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעשה משהו. עכשיו הגענו לנקודה השלישית, הנקודה השלישית, והיא לא פחות חשובה, לא פחות חשובה, מזה שבורא עולם רוצה מאיתנו משהו, אלא נקודה שהקדוש ברוך הוא רוצה להיות איתנו. זאת אומרת, יש דבר שראש הממשלה אומר, מה אני רוצה שתעשו? ככה, כדי שיהיה סדר בעולם. אבל פה יש דבר נוסף. יש דבר שנקרא, בורא עולם אומר, רבותיי, אני רוצה להיות איתכם. בורא עולם אומר, אני רוצה להיות איתכם. וזה אגב,
מה שקוראים משכן, אם מי שיראה את האותיות משכן, זה אותיות של שכן. הקדוש ברוך הוא רוצה להיות שכן שלנו. זה פלא עצום. בורא עולם אומר, אתה יכול להגיד, אני רוצה שתעשה כך וכך. סתם, הקדוש ברוך הוא רוצה, ברא עולם, הוא רוצה שיהיה חוקים בעולם. שאולי לא יהיה, לא ירסו לו את העולם. אבל יש דבר חדש, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אוהב אתכם. המושג, אתם חשובים לי ואני רוצה אתכם, ואני אוהב אתכם. זה דבר נפלא מאוד, זה דבר חדש. וזה המשכן. אז עם ישראל בונים את אשר, אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו, רצית בנו. אז כולם מסבירים, אהבת אותנו, רצית בנו. שאפילו שעם ישראל חטאו בחטא העגל, כביכול, שברו את הברית, אף על פי כן הקדוש ברוך הוא אומר, אני אוהב אתכם, אני רוצה, גם אם רבנו, גם אם היינו, לא עשיתם מה שצריכים, אני חוזר אליכם. אהבת אותנו, רצית בנו. אז עם ישראל חטאו את חטא העגל, שזה היה חורבן עולמי, חורבן, חטא העגל אגב, זה בדיוק חטא של האדם הראשון, אותו חטא של האדם הראשון, שלא שמע בקול השם, הקדוש ברוך הוא, כביכול זרק אותו מגן עדן, אותו דבר גם כן. אז עם ישראל מאוד הצטערו על החטא הזה, על הפספוס הזה, ומשה רבנו עולה להר סיני ומתפלל, בוכה להשם ומתחנן לקדוש ברוך הוא, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, סלחתי, בעם ישראל מתחילים לבנות המשכן. ועובדים קשה מאוד על המשכן, הכל, כלי זהב, עם ישראל תורמים תרומות ומרכיבים את הכל, ועכשיו עושים שבעה חנוכת הבית, את כל הימים ואת כל הדברים, ועכשיו מקריבים את ה... עכשיו בעצם חנוכת הבית זה הכנה, ואז קורה מה שקורה. ואז ויבוא משה ואהרון אל אוהל מועד, ויצאו ויברכו את העם, ויראה כבוד השם על כל העם, ותצא אש מלפני השם, ותאכל על המזבח את העולה ואת החלבים, ויר כל העם וירונו, ויפלו על פניהם. זה נפלא מאוד. נפלא, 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 נפלא מאוד. זאת אומרת, הגענו עכשיו למצב ממש אידיאלי, שיש בורא עולם, בעצם אומר, חטאתם, התרחקתם, עכשיו, אף על פי כן, אני עכשיו רוצה להיות, אני רוצה השוכן, השוכן איתם, הקדוש ברוך הוא אומר, אני בורא עולם, אין סוף, אבל אני רוצה אתכם, אכפת לי ממכם, אני רוצה קרוב להיות אליכם. זה בעצם, בעצם סיום, אם אפשר לומר, וזה גם, אם אפשר את הדימוי הזה, מדברים הרבה מאוד על חתן וקלה, על אדם רוצה להתחתן עם אישה. ואנחנו אומרים, זה לא, יש שלבים בזה. יש קודם כל פגישות, אחרי זה יש החלטה להתחתן, אחרי זה יש אירוסים, אחרי זה יש נישואים. כל ה... יש את השלבים, איך יוצרים את כל ה... את הקשר הזה בסוף של איש ואישה, שזה בעצם אחדות אחד, ושל... שאתם קוראים אדם, שזה השלמות. אגב, לא דיברנו על זה, דיברנו אבל לא דיברנו, שהמושג חתן, מה זה מושג חתן? תגידו לכם שבעברית, המם והנון מתחלפים, מתניתים, יש הנון, המם בעברי, המם מתחלפים, חתן הכוונה חתם. מה פירוש חתם? סיום. שגומרים חוזה, חותנים למטה. אז גם כן, חתונה, זה בעצם סיום, אדם נולד, והוא לאט לאט מתחיל בהתחלה לאכול ולגדול, גודל לו שיניים, הוא מתחיל לדבר, אחר כך מלמדים אותו להשתוק, ודיברנו על זה שאדם, הוא תוך שנתיים מדבר, אחר כך הוא צריך 20 שנה ללמד אותו איך לשתוק. אז אחר כך הוא לומד לשתוק, ואם הוא לא ימד איך לשתוק, אז אשתו תלמד איתו, שיפסיקו לריב ולהתווכח כל הזמן. בקיצור, ואז אחר כך הוא בעצם הוא לומד, גודל, הוא מתחיל להיות ככה, הוא גודל, בהתחלה ילד קטן, הוא דוחף את האמא, אל תגידי לי איך לאכול, איך לשתות, הוא רוצה, זה לא סתם, הוא רוצה להיות עצמאי. ואחרי הכל בסוף אדם מתחתן, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, אז בעצם חתונה זה סיום של כל התהליך הזה, שבעצם אדם הגיע לשיא, למקום הכי גבוה שיכול להיות בחיים שלו, שיכול, עכשיו הוא נהיה, עד עכשיו הוא היה ילד,
הוא נהיה נער, לא משנה בדיוק מה. אגב, בגלל נער, מלשון ניעור, הילדים תמיד קופצים מקום למקום. כשהוא מתחתן, הוא ככה מקבל יישוב הדת. אבל לפני כן יש נערים, שהנערים האלה, הבחורים, זה שם הבחורים כל היום קופצים מקום למקום, זה יו-יו, זה בסדר, זה התפקיד שלהם. זה תקופה מסוימת בחיים, כמו תרופה, מנערים אותה, שבסדר, מתערבב טוב, אחרי זה צריך לשבת בשקט. בקיצור, אז התפקיד חתן, זה בעצם השיא הפסגה של האדם. ולכן, כשאדם מתחתן, עושים, למה עושים חתונה כל כך מפוארת ואת כל הדברים? כדי, בעצם אנחנו מאוד שמחים, שהאדם הגיע לשיא פסגתו. כמובן עכשיו הוא נהיה, עכשיו הוא עובר לשלם נוסף של, של משפחה, אבא ואמא, אבל מבחינת האישיות של האדם, בעצם אדם חתן, הוא הגיע לפסגה שלו. אגב, גם קלה, בעברית קלה, לסיים, ויחולו שמיים וארץ, גם קלה זה סיום, זה בדיוק אותו דבר. יש חתן, וזה סיים, וזה חתן, וקלה שניהם סיימו, גם כן את, את הבנייה שלהם, האישיות שלהם. אז זה חתן וקלה. ואם תשימו לב, תמיד מדברים, את המשל הזה תמיד משווים גם ביחס לקדוש ברוך הוא ועם ישראל, או ביחס לשבת. בואי קלה, בואי קלה. זאת אומרת, אנחנו כל השבוע עובדים קשה. אבל כל זה, כולנו יודעים שכל העבודה של כל השבוע, אין לה, המשמעות שלה מתייחסת לשבת. כל מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. אנחנו יודעים שכל התכלית של היהדות זה השבת. ולכן אנחנו מכינים, כל השבוע מכינים את עצמנו לשבת, ושמגיע בשבת, אז אנחנו מכינים אוכלים טובים, כל הדברים כולם, של, שזה בעצם השבת, היא בעצם התכלית של כל הבריאה. אז אותו דבר כמו שאמרנו, שבת זה הסיום. ולכן אנחנו עושים קידוש, ושמחים, ומאושרים, ואוכלים, ושותים, ולומדים תורה, וכל זה, כי זה בעצם סיום, סיום השבוע. סיום השבוע של הדבר עצמו. אז פה עכשיו עם ישראל הגיע בעצם למצב שהקדוש ברוך הוא, ושכנתי, אל תגיד ושכנתי בתוכו, אלא שכנתי בתוכם. זאת אומרת, כל המשכן וכל הדברים כולם, בעצם זה פסיע פסגה, פסיע פסגה שבעצם עם ישראל מצפה, ויש לזה תקבולת נוספת, פעם נוספת, עם שלמה המלך. שלמה המלך בנה את בית המקדש, ושיא הפסגה היה שירד אש מהשמיים. וזה בעצם, זה לא העניין של אש מהשמיים, זה לא הבעיה של האש. זה לא הבעיה של ה... אני לא רוצה להגיד, ירד אש מהשמיים, זה ניסון. זה נסתנתן, כאילו. אנחנו, יש פה שאלה, כן, עם ישראל, וגם בימי שלמה, יורד אש מהשמיים, וכולם שמחים ומאושרים. מה אתם שמחים ומאושרים? על הנס? כתוב עשרה ניסים נעשו לאבותינו, בבית המקדש, קבוע. שהיה המזבח, המזבח היה בחוץ, והדליקו עצים, יורד גשם, יורד גשם, גשם, מעולם לא חיבו, האש לא חיפתה אש, את אש המערכה. היה ניסים, מי שהיה רוצה לראות ניסים, אז מה הפל, מה השמחה הגדולה? השמחה זה לא על השינוי הטבע, זה על הגילוי שירד אש מהשמיים, הפירוש, שבורא עולם אומר, אני מרוצה ממכם. אני מחובר אליכם, אני רוצה אתכם. ויכול להיות, אגב, זה מה שהיה עם אליהו הנביא. שהיה ויכוח עם אליהו הנביא, עם הנביא הבעל, בהר הכרמל, מה הוויכוח ביניהם היה? הוויכוח היה, פה השמש נכנסת שנייה אחת, הוויכוח היה, זה לא מי יעשה ניסים ולא מי יעשה ניסים. שנייה אחת. מישהו יכול לסגור את השמש? רק יחקי, אחד אני אשנה, כך, כיוון אחר. כן, אז הוויכוח עם הוויכוח שהיה, זה לא היה ויכוח מי יעשה ניסים ולא יעשה ניסים, אלא הדיון היה בעצם, אל מי בורא עולם מתייחס, אל מי בורא עולם מתייחס, או מי בורא עולם מתייחס, האם, או למי יש את הכוחות. ולכן, אליהו הנביא ביקש מהקדוש ברוך הוא שתרד אש מהשמיים. אז זה מה שקראנו פה עכשיו, שבעצם בורא עולם מוריד אש מהשמיים, זה אומר, אני איתכם. אני, זה לא סתם עשיתם פה משהו, אלא אני איתכם, ואתם חשובים, ואתם הבנים שלי. אוקיי. עכשיו פה יש, עד כאן הכל מצוין. אבל יש פה שאלה נוראית.
מה קרה באותו יום שהקדוש ברוך הוא ברא את... באותו יום נפלא שהקדוש ברוך הוא יחד איתנו? מה קרה באותו יום? באותו יום, נדב ואביהו, שני בני אהרון, מביאים אש זרה אשר לא ציווה השם, והשם מורג אותם. זאת אומרת, יש לנו את היום הנפלא מאוד, חתונה נפלא מאוד, אבל פתאום קורה משהו נורא והיום. שני בני אהרון, צדיקים, שהם היו כמו משה ואהרון, בקרובי הקדש, באותו יום שני בני אהרון, הקדוש ברוך הוא יוצאת אש והורגת אותם. והשאלה היא, למה זה? האם בורא עולם לא יכל, בסדר, בוא נאמר, יש חתונה, הגענו. בני אהרון לא בסדר. אבל למה להרוג אותם? כאילו, אתה רוצה להרוג אותם, בסדר, בוא, תהרוג אותם, ולא עכשיו. לא להרוג אותם בחתונה, תשאיר. איך אומרים? עוד שבוע, שבועיים, קדוש ברוך הוא יגיד, רבותיי, אתם לא הייתם בסדר. למה דווקא באותו יום שנבנה המשכן, שבו סיום המשכן וסיום כל הקשר והאהבה בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא, פה באותו יום בדיוק הקרה הצרה הזאת? זו השאלה, שאלה מאוד מאוד קשה. שאלה מאוד מאוד קשה, למה באותו יום, של היום הכל כך חשוב, הנפלא הזה, שעם ישראל כל כך ציפו לו, כל כך נפלא מאוד, למה באותו יום דווקא קרה את הצרה הגדולה הזאת? זה בעצם השאלה ששואלים. על זה אומר המגיד מדובנה, זה שמעתי בשם הרובדיה, ובשם המגיד מדובנה, את התשובה לשאלה הזאת. זה בדיוק קשור לאותו נושא. המגיד מדובנה אומר משל מאוד יפה, מאוד מאוד יפה. הוא אומר, היה מלך שרצה, מלך שרצה לבנות עיר נוספת במדינה שלו. אבל איך הוא יגע, איך הוא ידאג שאנשים יבואו לאותו מקום? אנחנו יודעים היום שהממשלה בונה עיר חדשה, היא דואגת שיהיה שם משהו אטרקטיבי שאנשים יבואו לשם. היא אומרת, פה יהיה מפעלים מאוד חשובים, או יהיה משהו חשוב. אמר המלך, אני באותו מקום, אני אבחר את הרופא הכי טוב שיש. אני אקח את הרופא הכי הכי טוב שיש במדינה, ואני אשים אותו שם, בעיר הזאת. אני אשים אותו בעיר הזאת, ומאלה יש שם בית חולים, יהיה תעסוקה, יהיה עבודה. אנשי עיר יהיו מאוד בטוחים, שאם יהיה מישהו חולה, יש להם רופא, הרופא הכי טוב שיש. ככה היה. באמת, בנו את העיר, ואז באמת המלך, כל האנשים הגיעו, בנו, והגיע הרופא. ואז אמרו אנשי העיר, רגע, אנחנו רוצים לראות, בוא נראה את הרופא שלנו, אנחנו יודעים שהוא מפורסם, אבל בוא נראה את היכולות שלו, בוא נראה מה הוא מסוגל לעשות. ואז הרופא אמר שהתקבצו לעיר הרבה מאוד חולים, יבוא הרבה מאוד חולים אל הרופא, והרופא יבחר אחד מהם כדי להראות לכולם את היכולת של הריפוי מהם. הגיעו חולים, ואז הרופא בחר אחד מהחולים, שהמצב לא היה חולה, והרופא טיפל בו, אמר לו, קח תרופות, תאכל את זה ואת זה ואת זה, ואתם יודעים מה שקרה? החולה אחרי יום יומיים מת. ואז המלך קרא לרופא ואמר לו, תגיד לי, מה קורה איתך? מה עובר עליך? כאילו, מה עשית? כאילו, אתה רופא מומחה? איך אומרים? החולה הראשון מת? מה אתה עושה? אמר לו הרופא למלך, אדוני המלך, אני אגיד לך, בוא אני אגיד לך את האמת. שבאו אליי כל החולים, היו פה הרבה חולים שיכלתי לרפות אותם. אבל את החולה הזה ראיתי שאין לו סיכום, שהוא ימות. ובכוונה בחרתי אותו. ולמה בכוונה בחרתי אותו? לטובתך, אדוני המלך. למה? היה אבמינה לומר לאנשי העיר עכשיו, אם יש לנו כזה רופא גדול ונפלא, אז מעכשיו אנחנו יכולים לעשות כל מה שאנחנו רוצים. נעשן סיגריות, ניקח סמים, נאכל את כל הגרביץ' שבעולם. נאכל את כל הדברים הרעים. וזהו, ואני פחדתי מזה. אני פחדתי מהנקודה הזאת, שזה שאני רופא גדול, זה יכול להרוס את כל המדינה. דווקא יכול להרוס. כולם יבואו, יגידו אצלנו, אין בעיה. תעשה מה שאתה רוצה. והרופא ירפא אותך. ורפו ירפא. אתם אומרים, קח תרופה כזאת, ויהיה בסדר. היה סיפור פעם,
סיפור נפלא מאוד. היה איזה מלך אחד שמאוד רצה לאכול. הוא בא לרופא, אומר לו, כאילו, אני יכול לאכול ולהישאר נורמלי? הרופא אמר לו, תשמע, אדוני היקר, אני יכול לרפות חולי, אבל ליצור חולי תמידי, זה לא ילך. כאילו, לאכול ולאכול ולאכול ולאכול, זה לא... אם אדם דעות, או משהו לא נורא, אבל כאילו לבנות חיים בצורה, איך מישהו אמר, שזה לא חוכמה, כאילו, לתוך חיים עקומים זה לא ילך. בכל אופן, הנקודה היא, לכאורה, שבנו את בית המשק, את המקדש, את המשכן, מה זה אומר? שאם טעיתי, אם טעיתי, אני יכול להביא קורבן. אבל יכול להיות שהמשכן עצמו, וגם בית המקדש עצמו, הוא יהיה חיסרון. למה הוא יהיה חיסרון? אנשים יגידו, תשמע, אני, בא לי עכשיו לחתור עבירה, אבל אתה עושה קטסטרופה, אין בעיה, אני אחטא. ושוב, אני אחטא, יבוא לבית המקדש, יביא קורבן, ואני אמשיך בדרך שלי, עלה והצלח, כמו הנוצרים. הקומר אומר להם, חבר'ה, רבותיי, יש לכם שבוע שלם של עבירות, אל תדאגו, ביום ראשון תבואו, נעשה לכם ריסטארט, נשפוך עליכם קצת מים, מים תיאורים, חבל הזמן, יש לו איזה סגולה, חבל, כמו, אתם מבין, תארו לכם, בית חולים, כן? יש בית חולים, אתם יכולים לעשות את כל השטויות שבעולם, אתה יכול לעשות תנונת דרכים, יכול לנסוע מהר, לכל, ביום ראשון אתה בא לבית חולים, יש לרופא שם איזה מין איזה מזרק, שופך קצת מים על החבר'ה, וכל החולים קמים, כל הנכים קמים, כל מי שיש לו כסלים קם, כל מי שפורק קם, כל מי שישן סיגריות, זורק עליו טיפה מים, כל העשן יוצא לו מהריאות, חבל הזמן. אגב, זה הנצרות, גם הנצרות, הרעיון שלהם טיפשי לגמרי, מטופש על כל השכל. תעשה מה שאתה רוצה, יום ראשון הכל נשפוך עליך מים, והכל בסדר. גם כן, אתה יכול לקחת חובות מהבנק, יום ראשון תבוא לבנק, שפוך קצת מים על המנהל, וכל החוב נעלם. שתבח שמולה, הכל בסדר. נכון, רעיון מאוד, הרעיון הזה של הנצרות, רעיון משהו, משהו עולמי. אתה יכול לתת כל השטויות בעולם, והכומר כמובן, הכומר הוא איש שמורה מער, הוא היה 40 יום ו-40 לילה על הר סיני, הוא ישפוך עליך קצת מים, והכל בסדר, הכל בסדר. אגב, סתם, אפילו הרעיון הזה הוא רעיון מטופש על כל השכל, זאת אומרת, זה רעיון מטומטם, שאתה תעשה מה שאתה רוצה, וישפיכו עליך מים, הכל יהיה בסדר. בא המשכן, והקדוש ברוך הוא אמר, רבותיי, המשכן מיועד שאני אוהב אתכם, ואני קשור אליכם, אבל אל תעשו שטויות. אם טעית, אם אתה רוצה להתקרב אליי, תביא קורבן תודה, שלמים, עולה, לא משנה. אם טעית, בסדר, טעית, שוגג. על שוגג אפשר להביא קורבן. על מזיד לא מביאים קורבנות, חבר'ה. אין, על מזיד, אני אכתב ואשוב, אני אעשה עבירות ואני ינקה את זה. אין דבר כזה. יש תשובה, שאדם יכול תשובה גדולה יותר, אבל בית המקדש בנוי על, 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 על טעויות, על פספוסים, על חטא. לא על שאדם לכתחילה אכתב ואשוב. כתוב מפורש, אדם מומר. אדם שהוא מומר, בא לבית המקדש, הוא מומר לעבירה אחת. הוא בא לבית המקדש, הוא אוכל חלב קבוע. בא לכהן, כהן אומר, למה הבאת קורבן חטאת? הוא אומר, אני אוכל חלב. הוא אומר, ומה איתך? אתה מצטער על זה, אתה מתחרט, זה בטעות. לא, אומר, אדוני, כבוד הכהן, אצלי זה קבוע. אני כל השבוע אוכל, יום ראשון מביא קורבן. אומר לו הכהן, חבוב, חפש את החברים שלך. זה לא התפקיד של בית המקדש. אז אומר המגיד מדובנה, זה בדיוק. יש לעם ישראל עכשיו את המשכן, ואם פספסת, אתה יכול להביא קורבן, היה פחד גדול. מה הפחד? הפחד שעכשיו עם ישראל, בגלל המשכן יחטאו, יעשו עבירות, בגלל המשכן. מה הבעיה? מה הבעיה? אני אעשה את זה, וזהו, יהיה קדימה, יהיה מה שיסתדר, הכל יהיה מסודר. אמר הקדוש ברוך הוא, בקרובי הקדש, אני אעשה משהו דווקא בחנוכת המזבח. דווקא שאני אוהב אתכם ואני קרוב אליכם, אבל יש גבולות. ולכן, דווקא, הפוך, דווקא באותו יום שנבנה המשכן, הם הקריבו אש זרה אשר לא ציווה השם. זה לא ביקשתי, והם לא עשו את זה, לא היה שוגג. הם הלכו ועשו משהו, הם ידעו מה שהם עושים. זה לא שהוא רדום, שכח שהיום שבת, לא, הם הלכו ושמו, הקדוש ברוך הוא, הקדוש בקומה הקדש. אני בכוונה אקח שני צדיקים, גדולים כאלה, ויראה, שהמשכן לא מיועד שאתה תעשה את מה שאתה רוצה. הם התכוונו כמובן לאהבת השם, ולכל מיני יש הרבה מהלכים בזה.
אבל בתורה כתוב, אש זרה, הקדוש ברוך הוא אומר, את זה לא ביקשתי. אתם אל תעשו מה שלא ביקשתי. אז דווקא במשכן, דווקא באהבת השם, דווקא בדברים האלה, דווקא אז, הקדוש ברוך הוא מבקש, תשמרו על זה. אגב, זה גם קשור בין בעל לאישה. בעל ואישה שמתחתנים, אנחנו אוהבים אהבה נפלאה מאוד, נכון. אבל אף על פי שאתה ואשתך אוהבים אחד את השני, תיזהר, יש דברים שלא עושים אותם. לא לפגוע, אסור, אדם צריך להיזהר, לעולם יהיה אדם זהיר בהונאת אשתו. כמובן גם הפוך. זאת אומרת, צריכים לדעת, גם שאנחנו אוהבים וגם שאנחנו שמחים, אפשר למחול על טעויות, בסדר? זה קורה, אנחנו בני אדם. אבל לא לכתחילה, שכיוון שאני אוהב את אשתי, אני יכול להגיד לה מה שאני רוצה. אני יכול לפגוע בה, לעשות בה מה שאני רוצה, או שהאישה תגיד לבעלה מה שאני רוצה. בשום פנים ואופן. המשכן, ושכנתי בתוכה. אבל גם שאנחנו אוהבים, וגם שאנחנו שמחים, אבל עדיין יש גבולות. יש את הבחינת האהבה, שזה חיבור והקרבה, אבל יש גם בחינת יראה. יראה, לדעת שהמושג יראה זה גם לשמור מרחק, דיסטנס, לשמור, כלומר, גם אם התחתנת, עדיין אדם צריך לדעת, יש גבולות, מה מותר ומה אסור. וכמובן, מותר לטעות, אפשר לטעות, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בני אדם, שאין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, אפשר לפספס, אפשר לפספס. אבל הפספוס זה שוגג, הוא לא תמידי, הוא במקרה ובטעות, אבל לא קבוע להגיד, כיוון שאני התחתנתי עם אשתי, ואנחנו אוהבים אחד את השני, אני יכול להגיד את כל מה שאני רוצה, בשום פנים ואופן. זה לא יכול להיות, זה לא עובד. זה לא עובד, זה נוסחה שלא עובדת. הנוסחה שלנו, הרב אוירבך אמר, הרב אוירבך שהוא הספיד, אשתו מתה, הוא הספיד, הוא אמר, אני לא צריך לבקש מאשתי סליחה, כי מעולם לא פגעתי בה. לא שהוא לא התווכח, הוא התווכח איתה והם דנו, אבל הוא אומר, הרב אוירבך היה איש הלכה, 100% הלכה, אז הוא אומר, אני לא צריך לבקש בקשה סליחה מאשתי, לא צריך, כי מעולם לא פגעתי בה. הקפעתי את כל ההלכות, כל הכללים, ונהגתי כמו שצריך. אז לא פגעתי בה, אני לא צריך לבקש ממנה סליחה. לא צריך לבקש ממנה סליחה. בכל אופן, אז זה מה שאנחנו לומדים פה בפרשה, את היום הנפלא והיא ביום השמיני, יום השמיני למילואים, יום נפלא מאוד, יום נפלא וגדול מאוד, ודווקא באותו יום נפלא, הקדוש ברוך הוא עוד לימוד מלמד אותנו. אני אוהב אתכם, ואני קרוב אליכם, אבל תדעו לכם, עדיין יש גבולות. יש גבול, כי יש אהבה, וגם אהבה עצמה, יש לה גבולות. גם אם אני אוהב את הילד שלי, אבל אני לא יכול עדיין, חומרים, לתת לו כמה נשיכות ולאכול אותו. סיימן, יש בדיחה. היה, אמא אחת אמרה לילד, היית קטן, וואי, היית כזה מתוק, בא לי לאכול אותך. אחר כך היא אומרת, אבל היום אני צטערתי שלא עשיתי את זה. ככה הייתי אוכלת אותך, זה הייתי, לא היה לנו בעיות. טוב, בכל אופן, אז יש לנו מושג של המשכן, יש לומדים את האהבה הנפלאה, האהבה הגדולה, אבל צריך לדעת שהיראה זה הגבולות. גם לתוך האהבה צריך לצאת גבולות, כדי שהאהבה תישמר, צריך לשמור אותה בתוך הגבולות שלה. היראה היא שומרת, מידת הדין אגב, דין זה כוונה גבול, שמידת הדין שומרת על האהבה, שהאהבה תישאר אהבה, ולא שהאהבה עצמה תשרוף את עצמה. יש שם זוג כל שכל כך אוהבים אחד את השני, עד שהם שורפים אחד את השני. אז יש גבול לאהבה, שצריך להיות יש אהבה, וזה דבר נפלא, כמו תנור. יש את האש, אבל יש לו את הגבול שלו, הוא מוגבל. אנחנו מגבילים אותו שהאש לא תהיה אינסופית, כי אם אינסופית, האש עצמה תשרוף את האש עצמה. ואז בעצם לא יישאר כלום. על הרשעה כתוב, וכל הרשעה כעשן תכלה. הרשע עצמו, כיוון שהוא רע, בסוף הוא בעצמו שורף את עצמו. אנחנו לא מעוניינים שזה יהיה בצד החיובי, שאהבה תישאר בגלל שאהבה נפלאה עם הגבולות שלה. ודווקא ביום של המשכן, בקרובי הקדש. כי זה גוף הקדושה, שמראה שיש קדושה ויש אהבה, אבל יש לה גם גבולות, יש מילה, נמדירו את כל המשכן, הוא לא גבולות. יש עוד, יש את ה... את החצר, ואחר כך יש את, ה, את המשכן, וקודש קודשים, ועוד פעם, עוד גבול ועוד גבול. זאת אומרת, גם לדבר הכי טוב שבעולם, חייב לדעת, כיוון שאנחנו רוצים בעולם של גבולות, חייב להיות עצמו להיות גבולות, והגבולות עצמם, הם שומרים על האהבה, שתהיה האהבה הכי טובה שיכולה להיות בעולם. עד כאן לגבי פרשת השבוע. עוד שאלות, מה שעה עכשיו? כן, יש עוד כמה דקות. כן, אורי. למה דווקא על ידי צדיקים? זה כדי להראות. להראות. יכול להראות. כאן בחומר, שאפילו הצדיקים הכי גדולים שיש, גם הם אין להם זכות. יש לב אמינה לומר, אדם בינוני, אין הוא, הוא לא אידיאלי, אז הוא אסור לו לחתור. אבל אני,
אני כזה צדיק וכזה מרומם וכזה וכזה וכזה, לי מותר. דיברנו על זה אגב שצריכים לדעת שאפילו אבא צריך להיזהר לא לפגוע בילדים שלו. יש הרבה הורים, הוא הבן שלי. הוא נותן לו צביטה כזו, צילו את הנשמה. נכון אתה אבא שלו. אבל גם אם אתה אבא שלו, אתה עדיין מחויב בפרטים מסוימים. אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה. אתה לא יכול לצייר את הבן שלך. איפה ראיתי? ראיתי את זה בסטייפלר, אני חושב. שכאילו יש הרבה הורים שצריכים לחזור בתשובה, זה שהם, תגיד לי, מי ירשה לך לצעוק על הבן שלך? אתה, יש לך עצבים על עצמך, צפוק את הראש בקים, או תחפש מישהו להרביץ לו. אבל לא את הבן שלך, כמו שאורי יודע שיש לו, אורי יש לו איזה קליינט, שהוא פשוט אוהב לקבל מקום. בקיצור, אז אתה עצבני, תוציא את ההתכעס עליו, לא יודע, על עצמך, אבל לא על הבן שלך. אז דווקא, כאילו, גם אם אתה אבא, אתה עדיין, יש לך חובה כלפי בנך, מה מותר לך, גם אם אתה תשתם מאוד, זה לא משהו אתה אוהב לדבר, אתה יכול לצייר אותה. בסדר, כן, דוד. שלום רב. יש מזל בישראל? ודאי. קודם כל יש מחלוקת. קראתי לאחרונה מאמר נפלא מאוד, האם יש מזל לישראל או אין מזל לישראל, אבל מחלוקת רמב"ן ורמב"ם, אבל בפשטות, הכוונה היא שעם ישראל גם נמצאים תחת המזל, רק יש להם יכולת לעלות מעל המזל. בסדר, תודה. זאת אומרת, כאילו, למשל המושג תפילה, כן? תפילה, זה לא, אם אפשר להגיד, זה לא במערכת הרגילה. אדם חולה, אם תשאל שאלה, אדם חולה, לך לרופא, הרופא אומר, הבן אדם חולה, צריך לעשות כך וכך וכך. אבל יש אינסוף סיפורים שעלה חולה, התפלל, והוא נהיה בריא. הוא נהיה בריא. שאלת הרופא, אצל הרופא, אגב, הרופאים שמתעשים, הוא לא הולך להתפלל. אבל המושג תפילה זה מעל הטבע, זה לא עובד בחוקים הרגילים של העולם. אז גם עם ישראל יש להם מזל. יהודי שקפוץ מהגג, להגיד, כללי העולם לא פועלים עליי, אני יהודי, אין גרביטציה. את זה נראה בהמשך עוד כמה שניות, אם יש זה או לא. אבל זה לא, יהודי הוא גם תחת, נמצא תחת הכללים, אבל יש לו יכולת, אפילו חרב חדה, מונחת על צווארו של אדם, אל יתמנע עצמו מן הרחמים. אדם מתפלל, ובקש מהקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מסייע, הוא מוציא אותו מעל הטבע. יש סיפור מצחיק, יהודי, אתם ביום הכיפורים, אתם יודעים, לפני הרבה שנים היה מלחמה שהמצרים התקיפו את היהודים. אז היה חייל אחד, חייל, או כמה חיילים, שהמצרים הרי התקיפו את הכל. מה שקרה, היה לו חיילים מקדימה, חיילים מאחורה. כאילו, המצרים באו משני הצדדים, הוא באמצע. צבא שלם עליו, והוא עם כמה חיילים בודד. זהו, אז הוא התפלל הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, תרחם עליי. מה שקרה, פתאום חשבו שהמצרים, הצד השני של החיילים זה בעצם חייל לצהל. מה שקרה, אחד הפגיס את השני. הוא נמצא באמצע, וזה מפגיס, זה פגע בה, הוא אומר, אם הוא פגע בי, זה סימן שהוא האויב. בקיצור, שניהם הולכים מלחמה שלמה, הוא יושב באמצע, וכל הרישה כעשן תכלה. זהו, הוא נשאר חי הבן אדם. זאת אומרת, תאר לך שיש בן אדם ביער, מגיעים שני עריות, מה שקורה, העריות רבים ביניהם, אחד רב על השני, וזהו, שניהם מורגים אחד את השני, וזהו, הוא הולך, זה נס. אז הוא התפלל לקדוש ברוך הוא, על דרך הטבע הוא היה צריך, איך הוא היה צריך לעשות, לעשות ממנו ברביקיו. מה שקרה, הוא התפלל לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נרחם עליו, אחד אכל את השני, הוא נשאר. שאלה יפה, כן. הרב, יש לי שאלה? כן. לגבי הונאה על מחירה, כמו בניין, או למשל תפילין או משהו כזה, או נעליים, whatever, אם אני קונה משהו מסין ואני מוכר את זה בשביל, כמו קונה את זה בשביל מחיר אחד ומוכר למחיר אחר, זה עבוד, נכון? עם הונאה, על הונאה? לא, לא, בוא נסביר מה זה הונאה. הונאה זה שני דברים. או שאתה מוכר משהו מקולקל, או שאתה מוכר במחיר, שיש מחיר בשוק, ואתה מוכר את זה לא במחיר של השוק. אבל מותר ללכת לסין, לקנות משהו בסנט אחד, ולמכור אותו ב$100. אם זה המחיר שלו, או שאין מחיר, אני רוצה למכור את המחיר, זה המחיר שלו. אוקיי, תודה רב. זאת אומרת, מה שקנית בסין זה לא מעניין את אף אחד. כל אמריקה בנויה שכולם הולכים, קונים בסין משהו מאוד בזול, ומוכרים יקר. זה הביזנס.
אני הלכתי לסין, מצאתי משהו מיוחד שאף אחד מצא אותו, אני רוצה למכור אותו בכל מחיר. אני יכול למכור את זה, זה לא נע. עונה הכוונה, אם בכל החנויות מוכרים, נניח, בוא נאמר, יש נעליים מסוימים, יש עכשיו את הקרוקס נניח. בכל הקרוקס נניח מוכרים את כולם, בכמה מוכרים את זה? 99, מה שם, כמה זה עולה? יש מחיר אחיד, לא? בארץ מוכרים את כל הקרוקס ב-99 שקל. עכשיו, אני הולך לוקח קרוקס, מוכר אותו ב-200-300. זה לא בסדר, כי אתה בעצם מרמה, כי המחיר הוא 99. אז פה אתה משנה. אבל אם אין מחיר, אם ניקר באמריקה, אני לוקח חולצה, אותה חולצה בחנות אחד עולה 5, 1, 10, 15, 20, אין מחיר לחולצה הזאת. כל אחד קובע מה שהוא רוצה, אז זה לא אין בעיה של הונאה. זה לא הונאה, זה המחיר, ואני רוצה כך, אתה לא רוצה, אל תקנה. Okay. או שאתה מוכר משהו מקולקל והוא לא יודע את זה. אתה צריך להגיד לו, זה מקולקל, אתה מוכר בית, תגיד לו, תשמע, פה בבית יש למעלה נזילה. יש בעיה, לא משנה. אתה יכול להגיד לו, תשמע, זה הבעיה, תרצה, תקנה, תרצה, אל תקנה. אבל למכור משהו שאני קונה בסין ומוכר יותר יקר, למה לא? מה הבעיה בזה? זה הביזנס. אוקיי. עוד דבר שאין הונאה, שאתה יכול להגיד לבן אדם, תשמע, המחיר הוא X ואני רוצה דאבל. יש בית. אני אומר, תשמע, המחיר על פי השמיים, הבית זה שווה 100,000 דולר, אני רוצה למכור אותו ב-300,000 דולר. גם אין בזה הונאה. אתה לא רוצה, אל תקנה. הונאה זה הכוונה שאני מרמה מישהו. כי אם הוא היה יודע שהקרוקס עולה 90, הוא לא היה קונה אצלי, היה קונה מקום אחר. אם הוא ידע שזה מקולקל, הוא לא היה קונה את זה. אבל אם אני אומר לו את כל הפרטים, הוא לא הקרוקס שווה 100, אתה בא אליי, אבל אני רוצה 200, אתה לא חייב לקנות את זה. מותר, רואים. אוקיי. יהושע, אתה רוצה לשאול שאלה? אין לי שאלה. אין לך שאלה. בסדר גמור. כן, שלום. יש מצווה כאילו לעבוד, בטח שיש מצווה ללמוד תורה, אבל אם מישהו לא לומד תורה... יש מצווה לבנות סוכה? כן. כן. למה? כי זה הכשר מצווה. על ידי שאתה בונה סוכה, אין לך סוכה בהמשך, נכון? כן, כן. יפה. מה יקרה אם יהודי לא יעבוד? בוא נגיד שיש לו הרבה כסף. כן, אבל עוד פעם אני שואל, אם היהודי לא יעבוד, קודם כל אתה צודק, אבל אם הוא לא יעבוד, מה הוא יעשה, הבן אדם? לא יודע, כלום. זה לא כלום, הוא יתחיל לעשות עבירות. הבטלה מביאה לידי שעמום. נכון. זאת אומרת, כאילו, כתוב, אדם, צריך להבין שחלק מהעבודה, כיוון שאדם הראשון חטא והוא ירד בדרגה, הוא צריך לעבוד, כי עכשיו הוא בדרגה רוחנית נמוכה. ואם הוא לא יעבוד, השעמום גורם לבטלה. אדם שהוא לא עובד, הוא מתחיל, אין לו, הראש שלו, קודם כל, אפילו לא נדבר על ביטול תורה. הוא יתחיל לחשוב, מה אני עושה עם החיים שלי? ואז הוא יתחיל לעשות עבירות, לעשות שטויות. אז אם אלה, לא רוצה להגיד, לעבוד זה כמו לבנות סוכה. שהוא יוכל, אם אדם עובד, אז הוא בעצם לא עובר עבירות. הוא מונע את עצמו ולעבור עבירות. אדם שעובד, יש לו כסף. אז הוא גם יכול לתת צדקה, הוא יכול לא לגנוב, לא לגזול. הבנתי. כאילו, הקדוש ברוך הוא ברא את העבודה, זה לא בדיעבד, זה במציאות שלנו היא לכתחילה. הבנתי. כמובן, שאם אדם עובד יותר מדי, זה כמו בן אדם שאוכל יותר מדי. אדם, צריך לאכול או לא צריך לאכול? כן, יש לך גוף, צריך להתקיים אותו. אבל אם יותר מדי תאכל, אתה תהיה סום, אתה סתם, זה ממש לא בריא. גם לעבוד יותר מדי זה כבר לא בריא, כי אז בעצם זה בא על חשבון, אני עובד כדי שיהיה לי פרנסה, אני עובד כדי לא לגנוב. כדי שאני לא יהיה לי זמן מיותר לעשות שטויות. אבל אם יש לך זמן פנוי עכשיו, ואתה גם את זה לוקח ואוכל, ואתה לא, אין לך בעיה של שלום בית, אתה לא מייחד זמן לשלום בית בבית, אין לך זמן למשפחה ולילדים ולתלמוד תורה, אז אתה עכשיו עברת לצד השני של האדם בנה 100 סוכות והוא לא משתמש בהם. מי מפעיל שעון כדי ללכת לישון? זה בן עצור את הרעיון הזה. בן, זה הרעיון שלך? כן. אז כאילו, אם יש לנו זמן פנוי, ובוא נגיד שהראש שלנו זה כואב, ואנחנו לא יכולים ללמוד, אז זה יותר טוב כאילו לעשות, לא יודע, ללמוד דברים אחרים, או לעבוד משהו כזה מ... השאלה החדשה, מה... נשאיר את התורה בצד. מה תעשה אם לא תלמד, לא תעבוד? בוא נגיד שיושב מדבר, או משהו כזה, או... נדע,
אז עוד פעם, אם אתה מדבר עם חבר, אז אתה גם קודם כל אתה יכול לדבר איתו דברים רוחניים. נכון. מצד שני, אתה יכול להתחיל לדבר עם החבר, להתחיל לעבור ללשון הרע. זה גם. אז מאלה בפה, אז מה עשית? זה תלוי, זה תלוי כל מקרה. לכן אני אומר, אנחנו... שאדם, אדם אני לא יכול ללמוד עכשיו. הבזרע לא יכול ללמוד, עמד על פתח בית המדרש, כל הקשר הנכנס, היה עומד, אומר, בוא נעשה משהו חיובי. אתה לא רוצה, תעשה, לך תחפש, לעשות גמח. עזרה לאנשים, לעזור לאחרים, לסייע. לא משנה. אין לך מה לעשות, לך לאמא, תגידי מה יש לך מה לעשות בבית, יש מה לקנות, אני אסע, אני אקנה ואני אחזור. אני אעשה משהו חיובי, נצל את הזמן. כן, שאלה אחרונה. כן. דוד, אתה רוצה לשאול משהו? כן, שמעתי ממישהו שיש הרבה ראשונים שאומרים שאין דבר כגלגולים. זה הגאונים. יש לנו כלל גדול שאי אפשר להכחיש את המציאות. זאת אומרת, יכול להיות שהיה תקופות בהיסטוריה שהיה קשה מאוד להוכיח את הגלגול. היום יש הרבה מאוד הוכחות פשוטות שיש גלגול. לא נדבר על זה שהאריזל הגיע, שהיו פתוחים אצלו שערי שמיים, שהוא גש לרבנו חיים ויטל, יש ספר שלם על הגלגולים, שהאריזל לימד אותו מה הגלגולים ואיך זה קרה ואיך זה פועל. אחד יבוא להגיד, רבותיי, אין חיידקים. מחלוקת ראשונים, יש חיידקים או אין חיידקים. קר מיקרוסקופ, אז לא היה להם מיקרוסקופ. אז אתה לא יכול להוכיח אם יש חיידקים, אין חיידקים, צריך להביא הוכחות, דיונים, אולי כל מיני פרטים. היום כשיש מיקרוסקופ, אין דיון בכלל. תביא אותה, תביא, תפתח, שים את המיקרוסקופ, תסתכל, תראה שיש שם חיידקים. יש אפשרות, קל מאוד להוכיח את הגלגול לשמות, זה לא בעיה. בזמנם, לא היה להם את ה... יכול להיות שגם לא היה, כאילו, לא היה מציאות כמו דיבוק, כן? למצוא דיבוק היום זה קשה, זה לא פשוט. אז במילא, כיוון שיכול להיות שבזמנם היה... היו חיים בקהילות יותר קטנות, או היה יותר קשה למצוא דבר כזה, אז דנו, אם יש גלגול, אין גלגול. אבל אצלנו זו הוכחה, זו מציאות פשוטה, זה לא דבר שהוא... לא צריך לעבוד קשה על זה. החידה כותב שהיה איזה יהודי אחד צדיק, שלא אמין בגלגולים. החידה בעצמו כותב. הוא אומר שיום אחד, השכנה שלו נולד לתינוק, מיום שנולד התינוק קטן, סבל, תמיד היה מחלות, בעיות, והתינוק התחיל למות. אז השכנה קרא לאותו צדיק, כי אמרת, עשה לטובה, שהתינוק הולך למות, בוא תשב איתו. תשב איתו, תגיד קריאת שמע, תגיד וידוי איתו, לא משנה. יש כללים בהוצאת נשמה. הוא הגיע לתינוק, התינוק לפני שהוא מת, תינוק בן שנה, חצי שנה, לא יודע מה, לפני שהתינוק מת, שם את היד על העיניים, אמר שמע ישראל ומת. והוא אומר אותו יהודי, תינוק בן שנה עושה שמע ישראל, אז הוא, ואז הוא אמר על עצמו, טעיתי, יש גלגולי נשמות, וככה גם מתרץ, למה התינוק הזה סבל? קיצור, זה היה גלגול של נשמה, שחזר לתקן, והוא הספיק, לפני שנה, הוא הספיק לנית שמע ישראל, ככה כותב אחידה, אני לא יודע, אחד מגדולי ישראל, הוא ככה, על הערך הזה, שהרב הזה לא ימין, אחרי שהוא היה עם התינוק, עם השכנה, הוא אומר, רבותיי, טעיתי, וחזר. בסדר. רגע, רבי שאלה האחרונה, רגע, one more. ואם אני לא רוצה? כן, טוב, קדימה. כזה חמוד, אי אפשר לסרב לך. כן. אוקיי, אני כל יום שאני מתפלל, אני נותן דולר, נכון? ומה אם זה הולך, מה אם הדולר הזה הולך מעל ה-10% שאני צריך לתנת, זה אבון? כמו כתוב, אני צריך לתן רק 10% או כמו אני נותן יותר מדי ממה שאני, you know, like what I'm supposed to. Is that bad? לא, לא, לא. בוא נתחיל מחדש. הספרדים נוהגים שמעשר זה מנהג. מנהג טוב, זה יפה, לא חובה. אוקיי. עכשיו, אצלך, אתה אומר, אני רוצה לתת יותר ממעשר כספים. כן. אז גם בהלכה כתוב שאדם יכול לתת עד 20%. אוקיי. זאת אומרת, הוא יכול לתת 20, מהכסף שלו 20%, הוא יכול לתת יותר מזה. עכשיו, מצד שני צריך להיזהר שאדם לא ייתן יותר מדי, והוא בעצמו יצטרך לקחת צדקה.
זאת אומרת, דוגמה, אתה נניח, מרוויח, לא משנה, איקס כסף, תיתן הרבה צדקה, ואחר כך תבוא להורים שלך, תגיד, אני צריך כסף. אז מה הרווחנו? אבל גם תקל מכל, גם אם תיתן יותר ממה שיש לך, כתוב, אדם עשיר גדול, אדם עשיר מאוד גדול, יש לו, לא יודע, ביל גייט, יש לו אדם, יש לו ביליון דולר, והוא ייתן יותר מ-20 אחוזים. מה יקרה לו? לא יקרה לו כלום. אז זה גם בסדר. כל הבעיה שכתוב שאדם לא ייתן יותר מדי, כדי שהוא לא יצטרך לבריאות. אבל אם אדם לא יצטרך לבריאות, אז מה הבעיה בזה? בפרט אני חושב שאם אדם, טוב, לא משנה, אם אדם נותן צדקה, וזה לא בחור צעיר, כן, שהוא מרוויח 10 דולר ביום, הוא נותן דולר אחד, דולר וחצי, לא יקרה לו כלום, הוא לא בגלל זה, איך אומרים, יצטרך לבריאות. בסדר, תומר? טוב. כל טוב לכולכם. שבת שלום. שבת שלום. פרשת דאורייתא, גיא. רוב הראשונים סוברים של פרשת פרה זה דאורייתא. אז זהו, צריכים ללכת להשקיע את הכנסת ולהקשיב ולהקפיד את זה. כל טוב לכם. תודה רב, שבת שלום. בן כבר הפעיל את הפעמון, את השעון, כולם צריכים ללכת לישון. כל טוב שיהיה לכם. לילה טוב, שנה טובה. קימה מוקדמת, תזכו לזה. עוד טוב עוד נשאות, להתראות לכם. כיף לי איתכם, בעזרת השם להיפגש שבוע הבא. אגב, לבין הזמנים, צריכים לחשוב אולי לארגן עוד משהו, בלי נדר, לא רק ביום שישי. אז בלי נדר, אנחנו צריכים לחשוב מה אנחנו עושים. טוב, כל טוב. טוב. לילה טוב, פה ליב מידי, כן, בצד שמאל, בצד ימין, טוב. קשה, קשה עליי פרידתכם, אבל אין מה לעשות, חבר'ה. הרמב"ן מחכה, אחר כך יסגרו את הדלתות. כל טוב, להתראות. כל טוב. What a rabbi. What a rabbi. Uri, you're laughing at my jokes, like cracking up, huh? Baruch Hashem. Baruch Hashem.